אז היי חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון פורטנייט. היום יש לנו רעיון ממש ממש מטורף, אבל שנייה שנתחיל, מדובר בסרטון פורטנייט, וכמו בכל סרטון פורטנייט יש לי קוד בחנות, הקוד שלי הוא שיב, זה ממש עוזר לי כשאתם שמים את הקוד שלי בחנות. אז כמו שכולכם יודעים, בעצם יצאו המכוניות לפורטנייט, והיום אנחנו הולכים לעשות משהו ממש מגניב עם המכוניות. היום אני הולך להיות נהג מונית בפורטנייט. אז לפי דעתי זה לא כל כך משנה איפה אנחנו ננחת, כי בכל מקום בערך במפה יש מכוניות. הנה מונית, הנה מונית, הנה מונית, בואו ניכנס אליה. המונית נעולה. אני יכול... לא, פינצ'רתי אותה. אוקיי, אז אני צריך למצוא מונית, וגם הרכב הזה נעול. יש שם הרכב, אוקיי. לא, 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 לא. אני צריך מכונית, מכונית, מכונית. אני לא מאמין שאין פה מכונית. אוקיי, בואו נמשיך לחפש. אשכרה מצאתי מונית על המכונית הראשונה שמצאתי, אבל היא נעולה. יש שם אוטובוס, אני לא חושב שאפשר לנהוג באוטובוס. מסעית, מסעית, נכנסנו, מדהים. יש לנו צ'אלנג' לנסוע לפלזנט פארק? קודם כל אפשר. אבל בואו קודם כל נמצא מישהו וננסה לצפצף אליו, לגרום לו להבין שהוא יכול לעלות עלינו. שלום, שלום, שלום. תעלה, הופה, אומייגאד, אוקיי, אז החבר שלנו עלינו והוא נוסע איתנו, ואנחנו צריכים להגיע לזון עכשיו. איזה יופי. אוקיי, לא, אל תירא בי. אני רואה שהוא מכוון עליי. הולך להיגמר לנו הדלק, שזאת בעיה קצת. האם יש תחנת דלק באזור? או, לוט, לוט, לוט. בוא, קח, אתה לא רוצה? אתה לא רוצה לוט? קח את הלוט. מצוין. אתה מכוון עליי, אתה מכוון עליי. הוא יורה בי! לא! לא, איזה בגידה! אומייגאד! אני מרגיש נבגד, אני לא אשקר. איך הוא הרג אותי? למה שתעשה את זה? אני הבאתי לך לוט, אני הסעתי אותך. אני חושב שהעניין פה היה באמת שלא הייתי בתוך מונית, אז הוא חשב שאני עדיין יכול לעשות משהו רע נגדו, כי מן הסתם, אם אני נהג בטנדר ואני אוסף אותו בתור טרמפיסט, אין לי חוזה כתוב מולו שאני אביא אותו ליעד שלו. בתור נהג מונית, אני בעצם, יש בינינו סוג של הסכם לא רשום שאני אביא אותו ליד שהוא צריך להגיע אליו. אז לפי דעתי זאת הבעיה, ואנחנו נמצא עכשיו מונית. יש פה טנדר, יש פה מסעית, יש פה מכונית ירוקה. אני אומר בואו ניקח את המכונית הירוקה הזאת. אין בה יותר מדי דלק, אנחנו צריכים למצוא גם מיכל של דלק. דרך אגב חברים, אם אתם נהנים מהסרטון הזה, אתם מוזמנים לשים לייק. הפעם לא יהיה אתגר לייק, כי... ככה, אין לי כוח לערוך את זה. אם הצלחתם לעשות אותו לפני שאמרתי לכם לעשות לייק, תכתבו את זה בתגובות. ואם לא, אז... כן, תעשו דברים. אומייגאד, לא יורים בי! למה יורים בי כל הזמן? מונית, אנחנו צריכים למצוא מונית. פארטי רויאל רדיו, יואו, אני מת. אוקיי, אז קודם כל בואו ניקח כמה נשקים כדי שיהיה לנו למקרה שיהיה לנו לקוח לא מרוצה. ובואו נעצור את המכונית. ונתדלק אותה. איזה יופי זה להשקות את הרכב. נמרח את הדלק בכל מקום, שיהיה יפה כזה, נחמד, הופ, יאללה, בואו ניכנס חזרה למכונית ונמצא את המונית שלנו. אנחנו גם מאוד רחוקים מהזון, אז אולי כדאי שנתחיל להתקדם לאזור של הזון. דרך אגב, אוקיי, לפי דעתי המכונית הזאת היא יותר מהירה משאר המכוניות, אז זה רעיון טוב לקחת אותה. כן, זאת מכונית מרוץ, שומעים אותה מגרגרת, איזה יופי. אוקיי, הכביש הזה ממשיך לשם, אנחנו לא רוצים להמשיך עם הכביש, אנחנו רוצים לרדת לכביש הזה. כי אנחנו בעצם צריכים להגיע לזון. אשכרה לוחית רישוי שלה זה סופר פאסט, אוי איזה ענק. והגענו לפה, שזה מצוין. היה שם תמרור לפי דעתי שפשוט פספסתי אותו לחלוטין. בואו נבדוק האם זה תמרור עצור, כי אם כן יכול להיות שאני חשוף לדוח. לא, זה תמרור להאט. מה שכן, המכונית שלנו זה מכונית סופר מהירה, בואו פשוט נהרוס את התמרור. ככה, אם אין תמרור, אין סיבה שאנחנו נעט. הבנתם? זה חכם. אוקיי, אני רואה פה מונית, אני רואה פה מונית. המונית הזאת היא נעולה, בואו נבדוק. פופ. אחלה! לא, לא, לא. כנס, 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 כנס! כנס למונית! אתה לא רוצה, אתה הורס לי את המונית! כמעט הרס לי את המונית, אוף. אוקיי, בואו נחפש האם יש פה אנשים שרוצים אולי שירותי הסעה. לא, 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 אל תירא בי, אל תירא בי, אני חברותי, אני חברותי!
לא, למה אתה יורה בי גם? תפסיקו לראות בי! יו, איזה אנשים! איזה חוצפנים! אני בא, אני מציע להם שירות הסעות חינם! אוי, אוי, טוב, צריך למצוא אז עוד אנשים. בואו ניקח מכונית חדשה. כנס, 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 כנס פנימה! כנס פנימה! כנס, כנס, כנס פנימה! כנס פנימה! אמרתי לך להיכנס פנימה! הוא לא רצה להיכנס. ודרסו אותי. לא קל להיות נהג מונית בפורטנייט. זה לא עבודה פשוטה. מה קרה למכונית שלו עכשיו? מה זה היה? אולי אני עושה משהו לא נכון. אני מצפצף להם. לצפצף להם זה טוב. זה מראה שבעצם אני רוצה שהם יהיו איתי. אולי אני בא עם צבע לא נכון של מכונית? כי כן באתי עם מונית, אני כן באתי עם מונית. אני לא רוצה להרוג אנשים, אני לא רוצה, אם אני אהיה חייב, אני אהרוג אנשים. אבל אני לא רוצה, אני לא מעוניין בזה. אתם יודעים מה זה? אוקיי. לא אמרנו תודה לנהג, הנה. אמרנו עכשיו תודה לנהג. בעצם הוא נהג אוטובוס, אנחנו נהג המוניות. יכול להיות שזאת הסיבה שלא הצלחנו. יש מצב טוב שזאת הסיבה שלא הצלחנו. בואו ניקח איזה נשק שיהיה לנו להגן על עצמנו. אקדח זה לא משהו, אבל בסדר. אנחנו יכולים להתמודד עם זה. יש פה מישהו? יש פה מישהו, בואו נגיד לו שלום. אלן? אלן? אלן! בואו, כנס! לא, לא, כנסו, אני איתכם! כנסו למכונית שלי! אוף, איזה אנשים מעצבנים! בואו נפוצץ אותך! ואיפה חבר שלך? גם אתה, סבבה. עזבו אותי! אני כולה רוצה להיות נהג מונית במשחק הזה. שחררו ממני! על הבחור הזה היה נוסע. אוקיי? אולי הוא גם נהג מונית. חבר'ה, מה שאני עושה פה, אל תעשו בחיים. לנהוג ולהיות בטלפון זה לא חוקי. זה הסחת דעת, זה לא לעניין. סבבה, אז אנחנו ניקח את ההליקופטר בשביל למצוא בעצם מונית. זה לא שאנחנו נלך להליקופטר ואנחנו נאסוף אנשים, זה לא הפואנטה פה. הפואנטה פה היא בעצם למצוא מונית ולהיות נהג המוניות. אבל אין מה לעשות, אני בן אדם מוכשר, יש לי רישיון גם להליקופטר, גם למונית, גם להכל. כל מה שאני רוצה זה להסיע אנשים מנקודה א' לנקודה ב'. זה מה שבא לי לעשות. אוקיי, יש שם חברים, אנחנו רואים אותם. בואו ניקח את המכונית הזאת וניסע לשם. ראינו אותם, הם פה. אוקיי, יש פה קרב יריות. שלום. בוא, שלום. בוא, כנס פנימה! טוב, אוקיי. הוא לא רצה להיכנס פנימה. בוא, כנס. תהיה חבר. הוא חבר! אוקיי, מדהים. עכשיו בוא נגיע לזום. לא, מה אתה עושה? הוא בוכה. הוא עושה לי לב. טוב חברים, אז ניסינו. אי אפשר להגיד שלא ניסינו. לפי דעתי הקהילה בפורטנייט עדיין לא מוכנה לקונספט של נהגי מוניות, וזה למה אנחנו לא הצלחנו. לא בגלל שאנחנו לא טובים, אלא בגלל הקהילה. אז זהו זה להפעם, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון של היום. קצת שונה, אם אהבתם אותו אתם יודעים מה לעשות, זה עוזר לי מאוד. כמו תמיד, אני הייתי מרשיבות, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה. יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום והשגתי את הבטל רויאל, כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.